אנקדוטה לשמוע. אני רוצה להזמין לבמה את דפנה פילובסקי. דפנה בת 60, מרמת גן, מתנדבת משנת 2005, עוסקת בתכנות, ובדרך כלל מקלידה יצירות לאורכן, לכל האורך, לא חלקים. דפנה, בבקשה. שלום. ביקשו ממני לחלוק את חוויותיי כמתנדבת, או במילים אחרות, לספר איזה כיף זה להיות מתנדבת בפרויקט. וזה כיף, ואם לא היה כיף, אף אחד לא היה פה. אז באמת בשנת 2005 שמעתי פינה ברדיו, דיבר איזה אסף משהו, יכול להיות, כנראה. הלכתי מהר לאינטרנט, לחצתי על הכפתורים הנכונים, ואחרי כמה שבועות הגיע הטקסט הראשון, אושר גדול. זה היה מאמר של חיים ארלוזורוב. אני לא יודעת מי רצח את ארלוזורוב, אבל יש לי רעיונות לגבי המניע, הגנה עצמית, זה היה משעמם למוות. ובאמת, סליחה חיים, לא קראתי דברים אחרים שלך, אני בטוחה שהם מרתקים להפליא, זה היה נורא. טוב, מאז קיבלתי הרבה מאוד טקסטים, הרבה יותר מעניינים, ואני חושבת שאת הנושא של איזה כיף להיות, מה שאמרתי קודם, אפשר לחלק לשני תחומים עיקריים. התחום הראשון זה התחום הלשוני. אני מקבלת טקסט שכתוב בו, מתחיל ככה: אין חכם בעיניו כהמאושר אשר עשה והצליח בדרכו, או גם אשר רק יאמין כבידו טובו, וכל אלו הלוחמים במר נפשם את המקרים והפגעים העותרים אותם ולא יוכלו להם, הם החבילים והחסרי לב לפניו נחשבו, ולא ישיב אל ליבו, אין המקרים אך מקרים המה, וישנו לפעמים אורחות עידם, ויעורו בן רגע לאפר את אשר זה עתה על כפיים נשאו, והפגעים יפגיעו גם בשל הענן ושל לב, וישימו עליו נוהו. מה? לא הבנתי כלום. זה, רגע, עוד פעם, מהתחלה. אין חכם בעיניו כמאושר אשר עשה והצליח בדרכו, או גם אשר רק יאמין כבידו טובו. וכל אלה הלוחמים במר נפשם את המקרים והפגעים העותרים אותם ולא יוכלו להם, הם החבילים וחסרי לב לפניו נחשבו. ולא ישיב אל ליבו, אין המקרים, אך מקרים הם. וישנו לפעמים אורחות אדם, ויורו בן רגע לאפר את אשר זה עתה על כפיים נשאו. והפגעים יפגעו גם בשל הענן ושל לב, וישימו עליו נווהו. טוב, זה יותר הגיוני. אפשר להתחיל לעבוד חוץ מהמילה הזאת שנראית לי כמו שגיאת כתיב, אבל אתם בטוח מכירים אותה, של הענן. לא ידעתי מה זה, אתם, אין לי ספק, משתמשים בה לפחות פעם בשבוע. בדקתי זה מאיוב. יש מילה כזאת, של הענן ושל לב, מופיע באיוב. זה טקסט של פרץ סמולנסקי מ-1880 וקצת, הוא נפטר בתחילת 85. בן יהודה היה אז בשנות ה-20 לחייו, אז ככה, זה טקסט די טרום בן יהודה. זה בעצם הטקסט הכי מוקדם שהקלטתי. הטקסט הכי מאוחר שהקלטתי היה בן גוריון ב-1943. 60 שנה בין זה לזה ועולם שלם בין הלשון פה ולשון פה. וממש אפשר לעשות דוקטורט על התפתחות הלשון דרך האתר הזה, כשהמילים בלועזית וביידיש מתחילות להתחלף במילים בעברית. כשהכתיב שהיה אמריקה, שזה א', מ', ע', ר', י', ק', א', הופך לכתיב עברי. היו לי טקסטים עם שורות שלמות ביידיש, לא הבנתי כלום. הכתיב מכתיב חסר לכתיב מלא. 60 שנה, זה באמת עולם המלוא כיף גדול, את המילה הזאת כנראה כבר הנינים שלי יקלידו, אבל זה בקטע הלשוני. התחום השני שהוא לא פחות כיף זה התחום ההיסטורי. אם ככה היו מלמדים היסטוריה בבית ספר, כולם היו לומדים 5 יחידות בטוח. סתם דוגמה למשל, אתם יודעים בטח איך הגיעו האנוסים מפורטוגל לאמסטרדם. אני לא ידעתי, אבל היה לי סיפור. אז בדקתי. אז אולי נכון, הגיבורים של הסיפור לא היו כאלה גיבורי על במציאות. אבל הרקע ההיסטורי נכון. והמלחמה עם הולנד, והגיעו מפורטוגל במאה ה-16 לאמסטרדם ובנו שם קהילה. היסטוריה. או נתקדם קצת, נגיד, במאה ה-17, חמלניצקי. כולכם יודעים בדיוק הרקע ההיסטורי, למה, כמה, איפה ובאיזה עניין. אני, חוץ מהשם שלו, לא ידעתי.
אבל היה לי סיפור. אז בדקתי. אז גם אם רחל לא הייתה במציאות, יכול להיות. אבל רקע היסטורי נכון, וחמלניצקי היה מנהיג הקוזאקים, ומלחמה עם הפולנים, ופרעות נמירוב, והכל היה. חמש יחידות. אמרתי לכם חמש יחידות. דעת מה, אתם בטח יודעים על הוויכוחים שהיו בתקופת ההשכלה. כן השכלה, לא השכלה. כן עברית, לא עברית. עם השכלה איזה. אז נכון, אולי אברהם ומשה לא התווכחו במטבח שלהם האפלולי. אבל זה לא חשוב. היה לי סיפור. היו לי כמה. הצלבתי מידע אפילו. אז חמש יחידות. אפילו היסטוריה יותר מאוחרת, נגיד. אין לי ספק שכולכם יודעים שבמלחמת העולם הראשונה ישבה בירושלים יחידה אוסטרית קטנה. ברטיסבון. אתם יודעים, אני לא ידעתי. אבל היה לי סיפור. בדקתי. אז אולי לא היה שם קצין בשם צינר, אבל ישבה יחידת אוסטרית ברטיסבון, תחת הפיקוד הטורקי, והרעב בירושלים היה, וגם זה חמש יחידות בהיסטוריה. זה שני התחומים שהכי כיפים בפרויקט. יש עוד נקודה קטנה שהיא לא קשורה לא לזה ולא לזה, זה יותר תגובות של אנשים, שנגיד, סתם יושבים בחבר'ה, ואני יכולה להגיד בנונשלנטיות, אני עכשיו התחלתי להקליד את מלחמה ושלום. טוב, באמת תודה רבה לאסף ולעילה ולשני על המון שעות של הנאה ועל זה שאפשרתם לי לעמוד פה ולספר לכולכם מה שאתם ידעתם גם קודם. תודה רבה.